והיום לראשונה ניתן לכם הצצה לפרויקט שעד היום לא נחשף לציבור, stay tuned. אני מתכבדת להזמין את יואב סופר, המשנה, היועץ למשנה לנגיד, מנהל פרויקט השקל הדיגיטלי בבנק. לאחריו יעלה הצוות הטכנולוגי שלנו בראשות מנהל חטיבת טכנולוגיית המידע, מר ליאור ג'ורג'י, שישתפו אותנו בטעימות קטנות מהניסויים הטכנולוגיים בפרויקט. תודה רבה ויואב, בבקשה. שלום לכולם. האמת שגם אני עניתי לשאלה שאני חושב שבנק ישראל צריך להנפיק שקל דיגיטלי, גם אני עניתי לשאלה שאני חושב שהוא ינפיק, אבל זה כשישבתי בבית בתור אזרח. עכשיו בתור מנהל הפרויקט אני אגיד לכם שאני לא בטוח אם צריך להנפיק שקל דיגיטלי, ואני גם לא יודע אם נעשה את זה, ולכן זו שאלה לגיטימית אני חושב, אם אנחנו לא קיבלנו החלטה כזו, ואם אנחנו לא יודעים אם נעשה את זה, למה אנחנו בעצם עושים פרויקט כזה, ואנחנו בעצם מתכננים את הדבר הזה, אז אני אנסה לענות על זה באמצעות, בדרך כלל אני רואה את עצמי ביוטיוב אחר כך כשאני בבית, לראות את עצמך מרצה בלייב, זה קצת קריפי. אז אני אנסה לענות על השאלה הזאת, תוך כדי זה שאני קצת אספר לכם על מה בעצם אנחנו עושים בפרויקט השקל הדיגיטלי בבנק ישראל. אבל לפני כן, תזכורת קצרה. האמת אני רואה שזה לא בדיוק תזכורת, כי בסקר קודם אמרו ש-60% מהאנשים, הבאזוורד הזה CBDC אמר להם משהו, יכול להיות שזה בדיוק 40% שבחוץ עכשיו. בכל אופן, אני אתן תזכורת קצרה ממצגות קודמות שלי, על מה בעצם אנחנו מדברים. אפשר לדבר על המאפיינים של הכסף על פני כמה חתכים. למשל, מי מנפיק אותו? האם הכסף הוא של הבנק המרכזי, או כסף שמנפיק בנק מסחרי? מאפיין נוסף שאפשר לחשוב עליו, זה באיזה מדיה הוא נמצא. האם הכסף הוא דיגיטלי, או שהכסף הוא פיזי, כמו המזומן. ומאפיין מעניין נוסף, זה בעצם האם הכסף נגיש לכל הציבור, או שהוא נגיש אולי רק לבנקים, לגופים הפיננסיים החשובים. ואם אנחנו שמים את שלושת המאפיינים האלה ביחד, אז אנחנו יכולים בעצם לחשוב על זה שהמזומן, יש לו שני מאפיינים, הוא נגיש כמובן לכל הציבור, והוא מונפק על ידי הבנק המרכזי. גם לבנקים יש כסף שמונפק על ידי הבנק המרכזי, הפקדונות שלהם בבנק ישראל, שבאמצעותם הם בעצם משלמים אחד לשני. אבל שימו לב שבעוד שהכסף שנגיש לציבור מהבנק המרכזי הוא בממד הפיזי בלבד, כן? אנחנו צריכים להיפגש כדי לשלם בו, הכסף שנגיש לבנקים מהבנק המרכזי הוא בממד הדיגיטלי. ואם הציבור רוצה לעשות שימוש בכסף של הבנק המרכזי בממד הדיגיטלי, הוא יכול לעשות את זה רק באמצעות הכסף שלו בבנקים. זאת אומרת, רק הכסף שמונפק על ידי בנקים מסחרים, בעצם אנחנו יכולים לעשות באמצעותו העברות ברחוק, לקנות איתו באינטרנט, דברים כאלה. אם אנחנו ננפיק שקל דיגיטלי או מה שמכנים ריטייל CBDC, המשמעות תהיה בעצם שאנחנו הנפקנו לציבור אמצעי תשלום דיגיטלי שהוא התחייבות של הבנק המרכזי ולא של הבנק המסחרי, וזה חשוב מאוד ככה to set the stage להמשך הדיון בהקשר הזה, כדי שנזכור על מה אנחנו מדברים ומה המטרות של הדבר הזה ומה אפשר להשיג איתו ומה לא. ואני רק אתן פה הערה קצרה שאני אחזור אליה בעוד 5 דקות בהמשך הדיון, שאני אזכיר למקרו-כלכלנים שבינינו, שכשאנחנו מדברים על המזומן ופקדונות הציבור בבנקים, זה מצרף שאנחנו ביחד מכנים אותו סך אמצעי התשלום או M1, מיד אני אסביר למה היה חשוב לי להזכיר את ההגדרה הזו עכשיו. אז עוד תזכורת נוספת שאני רוצה לתת היא בעצם למה לנו כל העניין הזה, למה צריך את זה בכלל? למרות שהרבה מאיתנו כנראה שענו לסקר חשבו שצריך. אז אני אזכיר שלפני שנה ועדת ההיגוי של השקל הדיגיטלי בראשות הבוס שלי שלא יכול להיות פה היום פרסמה דוח לציבור לגבי התועלות האפשריות. אגב, מאז פרסמנו עוד כמה דוחות, פרסמנו ניתוח של ההשלכות על המערכת הבנקאות ופרסמנו גם סקירה של התשובות של הציבור לקול הקורא שפרסמנו באותו מסמך במאי. וזה הזמן להגיד שממש בעוד כמה דקות נפרסם עוד דוח אחד של פרויקט השקל הדיגיטלי, אני אשמור את זה בינתיים בסוד ממש לכמה דקות, אבל עוד כמה דקות תדעו על מה מדובר. אז אם לחזור למסמך הזה שלנו ממאי ולשאלה למה לנו כל העניין הזה, ממאי שעבר, בשנה שעברה, אז שם בעצם דיברנו על 6 מוטיבציות אפשריות ללמה ישראל עשויה לרצות להנפיק שקל דיגיטלי בעתיד. ואני לא אדבר עליהם עכשיו לעומק, כי כאמור זה כבר דיברנו על זה בעבר, אני רק אזכיר, למשל לשמש כאלטרנטיבה תחרותית לאמצעי התשלום גם הקיימים וגם אלה העתידיים שאולי עשויים לחדור למערכת התשלומים ובחלקם עשויים אולי אפילו לסכן את היציבות המוניטרית או הפיננסית.
דיברנו למשל על תשתית ליישומי תשלום חדשניים, כל מיני דברים מרתקים כמו חוזים חכמים ומייקרו פיימנטס ו-IoT פיימנטס ודברים כאלה, נשמע על זה קצת במושב מיד אחריי. דיברנו גם על הנושא של היתירות של מערך התשלומים, משהו שבעצם מאפשר לנו לשלם במידה ואחת ממערכות התשלומים הנוכחיות כושלות. דיברנו על הנושא של cross-border payments, אני לא ארחיב, דיברו על זה עכשיו הרבה מאוד בפאנל. אנחנו דיברנו גם על יכולת לשלם באופן דיגיטלי, אבל תוך שמירה על רמה מסוימת של פרטיות, וגם על זה אני לא ארחיב עכשיו, כי ידברו על זה מיד אחריי. וגם על הצורך לתמוך במדיניות של ממשלת ישראל, לצמצם את השימוש במזומן ולהיאבק בכלכלה השחורה. אבל על כל זה בעצם אפשר לשאול, ואנחנו שואלים, וגם אנשים שואלים אותנו שאלה מאוד לגיטימית, למה הבנק המרכזי צריך לעשות את כל זה? יש לנו מגזר פרטי, חזק, מפותח, חדשני, חלק גדול ממנו יושב פה היום, למה שהוא לא יפעל כדי להשיג את כל התועלות האלו? וזו כאמור שאלה מאוד משמעותית, ואני רוצה למשל לספק פה את לצטט את התשובה שנותנים לנושא הזה בבנק המרכזי באירופה למשל, ציטוט של הנשיאה לגארד, שבעצם אומרת שהעבודה שלהם בפרויקט האירו הדיגיטלי, היא בעצם לאפשר למשקי בית ולפירמות, לשלם בכסף של הבנק המרכזי גם בעולם הדיגיטלי, גם בעתיד. למה היא בעצם מתכוונת? היא מתכוונת בעצם לזה שהיציבות הפיננסית במידה מסוימת, ונדמה לי שגם רפאל דיבר על זה קודם, מסתמכת באופן מסוים על העובדה שהציבור בטוח לחלוטין בכסף שלו בבנקים המסחריים, בגלל שהוא יודע שבעת הצורך הוא יוכל להמיר אותו בכסף של הבנק המרכזי ולשלם איתו. אבל היום יש יותר ויותר פעולות תשלום שאנחנו כבר לא יכולים לבצע עם הכסף של הבנק המסחרי. אני לא יכול לרכוש חודש בנטפליקס עם כסף מזומן של בנק ישראל, זה פשוט לא עובד ככה, אוקיי? ולכן, אם הציבור לא ידע שהוא יכול להמיר את הכסף שלו בכסף של הבנק המרכזי, יכול להיות שהאמון שלו בכסף של הבנק המסחרי עשוי להיפגע במידה מסוימת. נושא נוסף זה נושא התחרות, גם אנחנו דיברנו על תחרות, והם שם מדברים למשל על החשש אולי מאיזשהו ביג טק שיבוא וישתלט על מערך התשלומים כולו, ונושא נוסף שמאוד מעניין אגב את האירופאים, זה הנושא של הריבונות. ה-ECB מדבר בצורה מפורשת על העובדה שחלק ממערכות התשלומים שלו מנוהלות על ידי גופים לא אירופאים, וזה מטריד אותם, זה מעניין בהקשר הזה. ואצלנו, בינתיים בישראל, זה מעניין להסתכל, שאנחנו רגילים לחשוב על זה שהמזומן הולך וגדל, וגם אמרו פה באחד הפאנלים, יתרת המזומן בישראל הולכת וגדלה, אבל אפשר להסתכל על זה בצורה קצת אחרת, ואתם זוכרים שדיברתי קודם על המזומן והתפקיד שלו ב-M1, אז אם נסתכל על למשל על נתונים מאמצע שנות ה-80 ועד תחילת שנות ה-2000, אפשר לראות שחלוקת העבודה הזו בין הכסף של הבנק המסחרי לכסף, בין הכסף של הבנק המרכזי לכסף של הבנקים המסחרים הייתה בערך חצי-חצי. חצי מסך אמצעי התשלום של הציבור היה בעצם הכסף המזומן של בנק ישראל. מתחילת שנות ה-2000, האינטרנט נכנס לחיינו, האי-קומרס נכנס לחיינו, הבנקאות האינטרנטית נכנסת לחיינו, כרטיסי האשראי חודרים יותר ויותר לכל בית הישראל, ובשנים האחרונות גם אפליקציות התשלום חודרות לחיינו, ואפשר לראות שהכסף של הבנק המרכזי פשוט מאבד חלק גדול מהתפקיד שלו בסך אמצעי התשלום שלנו. ואני רוצה להציע הסבר מסוים, יכולים להיות לזה כמה הסברים, אני רוצה להציע הסבר מסוים לירידה הזו שאנחנו רואים, והוא שבעצם הכסף של הבנק המרכזי, המזומן, למעשה מתחיל יותר ויותר לסבול מנחיתות טכנולוגית. ב-1994, אם רציתי לשלם בבית עסק עם כסף של הבנק המסחרי, הייתי צריך להגיע לשם ולתת צ'ק. כן? היום, אם אני רוצה לשלם עם כסף של הבנק המסחרי, אני פשוט נכנס בטלפון בכל שעה ועושה את זה. אבל עם הכסף של הבנק המרכזי, אני עדיין חייב ללכת ולהגיע. אם הייתי רוצה לעשות העברה בנקאית, אולי יכולתי, הייתי צריך להתקשר לסניף בשנות הפעילות, בשעות הפעילות. עם הזמן, הכסף של הבנקים המסחריים הולך ומשתפר בטכנולוגיה שלו, בעוד שהכסף שהבנק המרכזי מספק נשאר בטכנולוגיה שסטפן אינגווס הנפיק בה את המזומן ב-1660, ואני לא זוכר איזה שנה. ולכן אני לא אומר שפרויקט השקל הדיגיטלי מטרתו להעלות את היחס הזה בחזרה לאזור 40-50%, ממש לא. אבל יכול להיות שהמטרה של פרויקט השקל הדיגיטלי צריכה להיות בעצם להחזיר לכסף המזומן את
לאו דווקא העליונות הטכנולוגית שלו, אבל לפחות להיות מסוגלים לספק את הכסף של הבנק המרכזי באותה טכנולוגית ואולי, טכנולוגיה, ואולי אפילו טכנולוגיה עדיפה על פני הכסף של הבנקים המסחריים, ובעצם בכך לאפשר לציבור להמשיך לבחור, כמו שבשנות ה-90 נכנסתי לחנות ובחרתי עם איזה כסף אני רוצה לשלם, היום הבחירה הזו הולכת ונעלמת ממני, כי יותר ויותר דברים אני לא יכול לעשות עם הכסף של הבנק המרכזי. אני מניח שאני נשמע מאוד משוכנע, נכון? אבל האמת היא שעוד לא החלטנו, באמת עוד לא החלטנו, ועכשיו אם נחזור לכותרת של ההרצאה, אז בשביל מה צריך את פרויקט השקל הדיגיטלי, אם עוד לא החלטנו שאנחנו רוצים לעשות אותו? גם זו אני חושב שאלה הוגנת, והאמת שאני חושב עליה כמובן כל הזמן, והתחלתי לחשוב עליה בצורה מעמיקה, כשנתקלתי לפני כמה חודשים בציוץ הזה בטוויטר. ומישהו שם שאל ברצינות, למה בנק ישראל מתעקש לנהל פרויקט כזה? ממילא הוא יוכל ללמוד מהבנקים המרכזיים הגדולים ופשוט להעתיק מהם את מה שהם עשו. אני חשבתי הרבה מאוד על הציוץ הזה ואני רוצה להציע לו פה כמה תשובות על סמך כמה ציטוטים, לא ציוצים, מגופים ואנשים מאוד חשובים. הראשון למשל ה-BIS, רפאל האור דיבר פה קודם, המסמך המאוד מפורסם ומכונן שהם כתבו, והם דיברו על זה שאין דבר כזה one size fits all CBDC, לכל מדינה יש את המאפיינים שלה, את הצרכים שלה, את המדיניות שלה, וכל מדינה תצטרך לחשוב על זה בעצמה. ואם כל מדינה תצטרך לחשוב על זה בעצמה, אפשר לנסות לחשוב כמה זמן זה ייקח. אז הבנק אוף אינגלנד ומשרד האוצר האנגלי למשל מעריכים שאם הם יגיעו למסקנה שהם יעשו את זה, זה כנראה יהיה לא לפני החצי השני של העשור, כי זה לוקח זמן. גם אינגווס בעצמו, שעובד על זה כבר לפחות מ-2017 ככל הידוע, אמר לפני כמה חודשים שזה ייקח להם במקרה הטוב עוד 5 שנים. והציטוט שאני הכי מחבב בהקשר הזה הוא של הנגיד פאוול, שבאותה הזדמנות שהוא אמר ש- It's more important that we get it right than that we get it first, הוא גם אמר שצריך לחשוב טוב טוב גם על ההשלכות וגם על הסיכונים וגם על התועלות, וזה בעצם מה שאנחנו מנסים לעשות פה בפרויקט הזה. אז מה בדיוק אנחנו עושים, ואולי יותר מעניין חלק מכם, מתי נחליט? אז אני לא אענה על השאלה מתי נחליט, אבל אני כן מוכן לנסות לענות על השאלה לפי מה נחליט. ואני יכול לנסות לענות על השאלה הזו, מה מצחיק? אני יכול לנסות לענות על השאלה, עדיף כבר שהאורות יסנברו באמת. אני יכול לנסות לענות על השאלה הזו, כי אנחנו התחלנו לחשוב על זה. ופה אני אספר לכם קצת מה אנחנו עושים בפרויקט. אנחנו בעצם הצבנו 4 יעדים לפרויקט לתקופה הקרובה. הראשון הוא בעצם, הנה היעדים פה על המסך, מקוצר הזמן אני לא אקריא אותם, אני מיד אעבור לספר עליהם. אז אנחנו בעצם בונים איזושהי תוכנית מבוססת תרחישים להנפקה אפשרית. אנחנו לא יודעים בדיוק אם ומתי ננפיק, אבל אנחנו יכולים לחשוב מה יהיו הפרמטרים שיגרמו לנו אולי לנוע בכיוון מסוים או אחר. למשל, אם השימוש במזומן בישראל ירד מתחת לרמה שתהיה מאוד בעייתית ותפגע ביכולת של משקי בית מסוימים שעדיין צריכים את המזומן לשלם איתו. למשל, אם איזשהו אמצעי תשלום אחר עשוי לסכן את היציבות פה בצורה כזו או אחרת. כמובן שמה שיקרה במשקים אחרים, מפותחים ורלוונטיים, דגש על מילות משקים מפותחים ורלוונטיים, עשוי להשפיע גם על ההחלטות שלנו, אבל גם יכול להיות שלא. יש מדינות, דנמרק למשל, כן, שלמרות שהיא שכנה ממש קרובה של שוודיה ושל ה-ECB, כבר הצהירה לפחות נכון לעכשיו שהיא לא מתכוונת להנפיק CBDC, גם אם הם יעשו את זה. ולמשל גם יכול להיות שפשוט אנחנו נגיע למסקנה שהתועלות בעצם עולות על הסיכונים, אולי כחלק מהטכנולוגיות המעניינות ששמענו עליהם היום יבשילו ודברים נוספים. יכולים להיות עוד דברים, זה נייר עבודה מרכזי שאנחנו כותבים כרגע בפרויקט, אני לא יודע כמה זמן ייקח לנו לכתוב אותו, אבל כשנסיים אני בהחלט מקווה שנוכל לחלוק אותו עם הציבור הרחב. אנחנו נדבך נוסף של הפרויקט זה שאנחנו כמובן מנתחים את ההשלכות הכלכליות, אז כמו שאמרתי, פרסמנו כבר את ההתחלה של הניתוח שלנו של ההשפעה על מערכת הבנקאית, ויש ניתוחים נוספים שאנחנו עושים, השפעות על היצע האשראי, מנגנון התמסורת של המדיניות המוניטרית, השלכות של קרוס בורדר שדיברו על זה כאן, ודברים נוספים. ככל שהניתוחים האלה יבשילו ונגיע למסקנה שיש לנו תובנות מעניינות וששוות לשתף את הציבור, אנחנו כמובן נעשה את זה. אנחנו בונים מסמך מאפיינים מפורט לשקל הדיגיטלי, כזה שבעצם יתאר אותו אם וכאשר ננפיק אותו. כמובן שמאוד קשה לבנות אותו עכשיו, וכל מאפיין שאנחנו חושבים עליו זרזים למאפיין הבא, וצריך לחשוב מחדש על המאפיין הקודם, והמאפיינים חלקם סותרים אחד את השני, כי אם אתה רוצה שהוא יהיה למשל גם נגיש לכל הציבור, אבל גם זול, אז זה יכול להיות בעייתי, ואם אתה רוצה שהוא מצד אחד יאפשר פרטיות, ומצד שני
לא יפגע במדיניות איסור הלבנת הון, אז כמובן שהמאפיינים האלה נמצאים במתח אחד עם השני, אבל אני לא אראה פה את כל 50 המאפיינים, אבל הם מחולקים ל-4 קטגוריות ו-9 קבוצות. למשל, אנחנו חושבים על ה-governance, אנחנו חושבים על זה באנגלית, ביחד עם אנשים שעוזרים לנו עם זה, על ה-governance, למשל, של המערכת הזו, מי ינהל אותה, מי ישלוט במה, איזה מרכיבים יהיו במערכת, איך תתבצע העסקאות, איזה עסקאות יתבצעו, איך נדאג למכובדות, איך נדאג שכל אחד יוכל לעשות את זה, אינטרופרביליות, מילה חשובה שנאמרה פה הרבה, על המאפיינים הכלכליים של זה, אני גם מיד, וגם על המאפיינים התשתתיים, וגם קצת הטכנולוגיים, למשל סוגיות של הבטחת מידע, והביצועים של מערכת השקל הדיגיטלי. כל זה בעצם, כשרשמנו את כל הדברים האלה אחד אחרי השני, הגענו למסקנה שיש לנו 20, שיש לנו המון שאלות, ובעצם יצא לנו רשימה של קרוב ל-20 ניירות עבודה, שאנחנו צריכים להתחיל לכתוב, אבל הפרויקט עדיין צנוע בממדים שלו, ולכן התחלנו להתחיל בשניים. אז על השניים האלה אני אקח עוד דקה לספר. למשל, כשאנחנו מנסים לחשוב על acceptance, אז אנחנו מנסים לחשוב איך נבטיח את המכובדות של השקל הדיגיטלי ואיך נוודא איפה אפשר יהיה לשלם בו. אז קודם כל בהקשר הזה אנחנו חושבים שוב על המונח הילה חוקי, מה בעצם המשמעות המעשית שלו. אנחנו מנסים לעשות ניתוח עלות תועלת, עד כמה זה חשוב שאפשר יהיה לשלם בשקל הדיגיטלי בכל פוסט, בחנות מכולת ובכל אתר אינטרנט ובכל תשלום שאני צריך לשלם לחשב הכללי, ואם זה חשוב, מה ההשלכות של הדבר הזה, כן? מה בעצם המאפיינים שנדרשים כדי שנוכל לעשות את זה? ואנחנו גם מפליגים קצת דמיון בחשיבה קדימה. האם השקל הדיגיטלי צריך לתמוך בכל מיני דברים עתידיים? הנגיד דיבר בבוקר למשל על ה-DeFi, על היכולת של השקל הדיגיטלי בעצם לסלוק תשלומי DeFi. אפשר אולי לחשוב על כל מיני תשלומים, אמרתי, של IoT payments, ואולי אפילו במטאברס, מי יודע, אולי אני רוצה לשלם שם ב-CBDC, ואם אנחנו רוצים לשלם שם באמצעות כל הדברים האלה, מה זה אומר? מה צריכים להיות המאפיינים? האם אותו שקל דיגיטלי שאפשר לשלם אותו במכולת, הוא אותו שקל דיגיטלי שאפשר לסלוק איתו עסקאות DeFi? שאלה שאנחנו חושבים עליה. בטיוטת המודל שלנו דיברנו על זה שהעסקאות יהיו כן, בחינם או בכמעט חינם או בעלות זניחה, ואז עולה השאלה, טוב, מי ישלם על זה? אז אנחנו מנסים להבין את הצעת הערך של השקל הדיגיטלי עבור המשתמשים, ומתוך זה לגזור מודלים עסקיים אפשריים עבור אותם מתווכים בטוטיר שרפאל אור דיבר עליהם קודם, אותם גופים שבעצם יספקו לנו את השקל הדיגיטלי. ממה הם ירוויחו? מה יהיו ההכנסות שלהם? ואגב, אנחנו מנסים לחשוב בהקשר הזה גם על העלות שאולי בנק ישראל יישא בה. הרי בנק ישראל נושא בחלק מהעלות של המזומן, כן? הדפסת הכסף, לא, אנחנו לא מחזירים אותה חזרה בעמלות, ולכן יכול להיות שגם בשקל הדיגיטלי בנק ישראל יוכל לשאת בחלק מהעלות, ואנחנו מנסים לחשוב על זה. אני אגיד כאן בנקודה הזו, שבשני חלקי העבודה האלו, אנחנו מאוד רוצים לשמוע את המגזר הכמעונאי, כדי לנסות להבין את הצעות הערך שהשקל הדיגיטלי יכול לספק לו, וכדי לנסות לחשוב ביחד איתו על המודלים העסקיים האפשריים, ועל מה יגרום בעצם לעסקים לכבד את השקל הדיגיטלי. אז אם אתם יושבים פה ואתם מגוף קומנאי גדול, או אפילו מייצגים גופים של עסקים קטנים או דברים כאלה, ואתם עוסקים בעולמות התשלומים בגוף שלכם, אנחנו נשמח מאוד לדבר איתכם על הסוגיות האלו. כמו שאמרתי, אנחנו גם מנתחים ולומדים את החלופות הטכנולוגיות, ויש המון מה לספר על זה, אבל אני לא אעשה את זה עכשיו, כי על זה ידברו ממש אחריי במושב שמתחיל פה בעוד כמה שניות. אז אני, אם כן, אגש לסיכום. ואני אגיד שאם בעצם אנחנו נפיק את השקל הדיגיטלי, המשמעות תהיה שאנחנו מנגישים את הכסף של הבנק המרכזי בטכנולוגיה מודרנית, וככה אנחנו מבטיחים שכמו שהיום אנחנו יכולים לבחור באיזה סוג של כסף אנחנו רוצים לשלם, גם בעתיד נוכל לבחור, יהיה לנו מזומן של בנק ישראל, יהיה לנו כסף בבנקים ובכרטיסי אשראי ואפליקציות תשלום, ואולי יהיה לנו גם שקל דיגיטלי ונוכל לבחור בין כל הדברים האלה. יש עוד הרבה עבודה, ההשלכות הכלכליות, הרגולטוריות, ההיבטים הטכנולוגיים הצריכים ניתוח מאוד מאוד מעמיק, וזה מה שאנחנו עושים, ואנחנו כמובן מסתכלים הרבה מאוד על מה שקורה בעולם, והפאנל שהיה פה גם לימד אותנו היום, ואנחנו בקשר עם אנשים בכל הבנקים המרכזיים, ומה שיקרה בעולם ישפיע עלינו, אבל אנחנו כמובן את המלצות המדיניות שלנו נגיש אך ורק לפי מה שנחשוב שמתאים לישראל ולא לשום מקום אחר. אז with that, אני ממש שמח להזמין את השותפים החשובים שלי לפרויקט מהצוות הטכנולוגי, את ליאור ג'ורג'י, מנהל חטיבת טכנולוגיית המידע בבנק ישראל,
את תומר מזרחי, ה-CTO של בנק ישראל, ומי שמרכז ביחד איתי את הצוות הטכנולוגי, ודקה אחריהם, אחרי שאני אחליף איתו אוזניה, נדמה לי, יעלה גם דניאל עידן ממרכז החדשנות של ה-BIS, הוא שם מהנדס פתרונות, או בלעז, Solutions Architect, נשמע קצת יותר טוב, והוא ידבר גם על הפרויקט המשותף שלנו עם ה-BIS. תודה רבה.